בגמרא ובשולחן ערוך כתוב, היכן אנחנו מדליקים את הנר של חנוכה? בפתח הבית לכיוון רשות הרבים. הוא כבר מובא בפוסקים שהיום יש הרבה שמדליקים את זה בתוך הבית. לכאורה אין סיבה, היום אנחנו יכולים להדליק את זה בחוץ, בהרבה מאוד בתים, אמנם יש בתים שאי אפשר, אבל בהרבה מאוד בתים אפשר להדליק את זה כלפי חוץ, ואף על פי כן, הרבה נוהגים, וכולל חכמים ומקובלים, נוהגים להדליק את זה בתוך הבית. שואלים את השאלה, מדוע אנחנו לא מקיימים מה שכתוב בגמרא? אומר הבני שכר, אחד מגדולי הצדיקים, אומר, פירוש נפלא מאוד, למה היום נוהגים להדליק בבית? כל התכלית של להדליק נר של חנוכה, זה להעיר לרחוקים. לכן צריך לשים את זה בפתח של רשות הרבים, שזה מרמז על הנשמות שהתרחקו ונפלו למקומות רחוקים שנקראים רשות הרבים, אליהם אנחנו מאירים. אומר רבני שכר, והיום אנחנו, היום בתוך הבית יש לנו הרבה רחוקים. בתוך הבית אנחנו רחוקים, לכן אומר רבני שכר, התקבל המנהג בעם ישראל של רבים להדליק בתוך הבית, כי היום רשות הרבים היא בתוך הבית. אנחנו כולנו רחוקים, מהירים לעצמנו, לבני משפחתנו, לאישה ולילדים, כי הרחוקים הם בתוך הבית. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.